טוב, נו, יאללה, בוא נעלה. לא. מה? עוד לא. אני יודעת שאתה רוצה את זה. אני רוצה את זה? כן. אני לא רוצה את זה. מה זאת אומרת? אני רוצה את זה. איזה רגשן. לא, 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 לא. לא באמת. אנחנו תמיד באים, עולים, מתקנים, במהירות. לא מתאים לי ככה, את קוץ בתחת. אני לא רוצה לעשות את זה ככה, אני רוצה את זה נחמד. מה זה נחמד? באנו לעבוד כל הרחוב כבר שבוע בלי חשמל. נחמד. נחמד זה לקחת את הזמן, לדבר, לכבד אחד את השני. אף אחד פה לא נותן לי שום כבוד. אני מכבד אותך. אני נותן לך כבוד. בואי, מדברי איתי. אני מדבר איתך כמו בן אדם, לא כמו איזה מתלמד פאור. מדברי איתי. על מה? על מה שאת רוצה. מה שבראש שלך, מה שחשוב לך. מה? נגיד, הספר הזה שקראת בדרך לפה. נשים וטכנולוגיה, הקפיצי את הקריירה שלך. את קוראת באמת את הזבל הזה? מה אכפת לך? את נהנית ממנו? בטח. מה למדת ממנו? שאני פמיניסטית. מה זה פמיניסטית? יאללה, בוא נעלה כבר. לא, באמת. אני שואל ברצינות. אתה חייב להפסיק כבר להיות אנטי. אני לא אנטי. אני רוצה לנהל איתך שיחה אינטליגנטית. מסוגלת לזה? לא נראה לי שאת מסוגלת לזה. את כמו כל הדור שלכם, כל הזמן עם הטלפונים הנהדים והאינסטה, עם הראש בשמיים. אני כן אינטליגנטית. טוב, אתה רוצה לעלות איתי או לא? לא. אז תעוף מפה. אוקיי.